Und nachher jetzt auf die Tattiketten, Speak again, sagt die Ketten. מה אכפת לי שעזור, היה לי הרבה דברים מקודם, רציתי לפתוח אבל לא היה לי... כן. אכפת לי משעה לשעה, אני משדר כי טוב לי, לא בא לי באמת, לא אכפת לי אם יש צופים, אין צופים. יוטיוב זה לא העבודה שלי, לא באמת אכפת לי. כן, יש 30 שחקנים. שכבר הייתי מסתיים המון, בשעה כזה. אני בסדר עם זה. בסדר גמור. יאללה, קיבלו את התיוג הרלוונטי, ויאללה בוא נתחיל. טוב. מה קורה צ'אט? מה נשמע צ'אט? איך אתם צ'אט? טוב, לא, בקבק לא מעניין אותי. היה לי מקודם, הייתי כבר עם בגדים אחרים, כן, אני אחליף את זה עוד פעם. אבל בגדול, עדיין זורם לי משהו אחר טיפה מהקצר. איך SSP יושב עליי? נחמד, ניקח את זה כאופציה. לא, זה לא מוזר אחי, אם על... כאילו, תחשוב על זה ככה שהייתי אמור לפתוח לייב לפני איזה 4 שעות, אבל בגלל הדידוסים. לא הייתה באמת אפשרות, כן. בסדר, עדיף לפתוח עכשיו מאשר כלום. אני לא יודע מה זה כמו אצל רונן אחי. מבחינה קולית זה, מבחינה קולית זה, איך שאנחנו בנינו את זה. אתה תדע הכל ברעיון ואתם גורם. יש לי בעיה עם השיער הזה, כי זה גורם לי לא להיות עם אפשרות לשים הרבה פעמים מאוד כובעים. תחנת משטרה עצומה בוא נגיד ככה. חכה רגע אני אראה לך. יש יותר מדי קומות, יותר מדי דברים, אי אפשר להראות את זה בלייב, אבל נשתדל כמה שאפשר. רוצה לשים כובע אבל אני לא יכול. כן כן זהו אין יותר, זה חסמו את האפשרות לזה. טוב, רגע. אין ברירה, אני באמת חייב ל... אבל אני אוהב מאוד את השיח הזה, זו הבעיה. לא יודע. מה כמו אצל פרטיזן? חלת משטרה כאילו? לא, ממש לא. כאילו זה אומר. זה תחנה קאסה. וגם הפק בגדים, לא זה פק בגדים שאני... לא עשיתי. כאילו עשיתי חיבור אליו ודברים כאלה. רגע, תמתין לשנייה. זה טיפה... זה בסדר. מעניין. אם יש... איזה משקפיים הוספתי פה? אני לא זוכר אפילו. נגיד. לא זוכר איזה משקפיים שמתי פה ולמה זה ככה? אני צריך לסדר את זה עוד מעט. נחמד, אבל לא מעניין באמת. יש את המשקפיים האפורות שהוספתי 18 אם אני לא יודע איזה משקפיים של זה. נגיד ככה זה חמוד. מה קורה שופקסי זה? אני בלי גרפיקות עכשיו.
עשיתי אובר כאילו פסיכי למחשב, שתבינו, המחשב הזה, זה לא שתי מחשבים, זה מחשב אחד, אני אראה לכם את ההגדרות, אתם תבינו מה אני מתכוון, תבינו מה זה, כמה אני טוב במחשבים. זה ההגדרות, אתם רואים את הזיכרון, זה מראה לכם שגם הכרטיס מזח לו טוב. בוא נגיד, זה GTX 1660 ו-i7 9700, מה שאומר ש... לא מחשב טוב, ולא אוברקלוק פסיכי. שאני יכול לשדר אשכרה על אותו מחשב. מה רצית שופקס? מחר נפתח את הסטטיונר, זה לא בעיה. שב על זה אחרי זה. אני לא יכול להעביר אותך אליהם, אין לי גישה לחדר שלהם. אם זה מה שאתה מתכוון. מה, אתה מתכוון לשיחה עם פסי QR? לשיחה עם מדן יעני? אני לא יכול להיכנס לשיחה עם מדן אחי, אני בלייב. אני לא יכול להעביר אותך גם אליהם. איפה אני? אני לא יודע איפה אני. לא, לא, זה מוקדן זמני עד שאנחנו... יש בעיה מסוימת ב-MDT שזה לא מתעדכן בזמן אמת. אתה רואה? יש 7 שוטרים, אבל שש. זה רק אם אתה נכנס ל-MDT זה מתעדכן. אז עד שזה, בינתיים אפילו הוא אותו מוקדן. ברגע שזה, אז כאילו, אני יכול לרדת מהמוקדן ועדיין הוא מתעדכן, כן? זה לא משנה. אני לא חייב להיות עליו. באותה מידה. זה על ההגדרות הכי גבוהות, אחי. יותר גבוה מזה. זה טיפה לפטרולים, לא יודע. רגע, יש אנשים בתחנה, יש שוטרים בתחנה, בוא נראה מי פה. צריך לדאוג לסנור ואינון לרול בדיסק. כוח. הלו, מישהו פה? הלו? הם יצאו מהתחנה בדיוק. סתם, אני לא טוב בזה. אוי, לא. תן לו טרופר. הוא יהיה אחד עם מינו, נכנסו עכשיו לטרופר, שזה מעל צ'יף, מבחינת ההיררכיה, לא מבחינת סמכות. וזה דרגה מאוד מאוד חשובה, זאת אומרת, הם לא יכולים לעשות בעיות, הם באו סופר מקצועיים, ואני לא סתם אמר סופר. אבל כן, כיף רצח בשרת. ביום הראשון אבל תמיד לא באמת חווים את הרולפליי, היום השני זה היום של הרולפליי, בדרך כלל בשרת חדש. כן, דניאל, CFX הודיעו גם ורוקסטר הודיעו את זה, וזה שהם עובדים ביחד כבר. ברגע שיצא GTA 6, יש פיילם. שיצא שרת 5M כבר על GTA 6, ייקח 3-4 חודשים עד שאתה יודע, באמת יהיה שרת שיתבסס על GTA 6. כי מפות וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אין לי כלום אחי, אין לי שום גרפיקות. קליר לגמרי. אבל יש לי קשר אחד. מה קורה תפסיק? נראים? אתם גם, אתם לא רק נראים. פאק לא, אני רוצה לנסוע לסרטן הפריך הזה. רגע שנייה, מה קורה? Yes, hello. Hello, my name is... How are you? A beautiful home in Vine with John. טוב. נשים את זה גם ברכב, אם אני רוצה לתדלק, יהיה לי את זה פה. מה עוד יש פה שאני לא באמת אצטרך עליי? נשים גם את זה ברכב. גם GPS אני יכול לשים ברכב. רגע, משקפת אני יכול לשים ברכב. יאללה, בסדר. כי זה מה שנקרא ואני אוברקלוק מטורף. האיכות של הרולפליי לא נקבעת במשחק. כאילו, זה לא רלוונטי כל כך. לאן רציתי לנסוע? שכחתי לגמרי. מה רציתי לעשות? כמה שחקנים יש לך?
Such a... D'accordo, d'accordo. Vabbè. Lo. E lì qua non è il metaf kill. No. Lì sim qua è il metaf kill. Lo. Mi shu qua il metaf kill. מתי עם הווי ושתיים למתיים ושבע בהזנה? מאזין שדר. תוכל להגיע רגע למטה לבניס? חייבי בדרך. יא, סרטן הפרק, אני אמרתי לך. נראה לך אני עוזר לך בזה, זה דברים שהייתי עושה לאנשים בתשלום, זה אוברקלוק של איזה שעה וחצי על המחשב. אתה יודע כמה הגדרות שיחקתי בביוס, אתה יודע כמה דברים הייתי, כמה תיקיות מחקתי והוספתי, מה יש לך? חזר ווילדסטאר אחי, ווילדסטאר ווייטליסט, לא לואו ליסט, לא בטיח. ווילדסטאר אחי, רמה גבוהה. יש עוד כמה דברים בסדר, אין בעיה איזה בטא עדיין, אבל כאילו, בואו, ליום ראשון זה רמה מאוד מאוד גבוהה, אין פה שום דבר מודלף, הכל קנוי, באמת רמה, השקיעו מעל ומעבר. זו ההשקעה הכי גדולה שראיתי בשרת ישראל. מבחינה תכנותית, כאילו. שבאמת לא הביאו שום דבר, לא מתפשרים על כלום. ואני לא אומר את זה כי אני צוות, הייתי אומר את זה גם על ווילדסטאר הקודם אמרתי, ווילדסטאר הקודם לא הייתי צוות. כן, חבריי. טוב, תקשיב, ככה, מה המספר מאחורה שהוא שם? מה, הוא טרופר? חמש, כי אתה חלק מהעשר יהיו בסופו של דבר זה תחתינו, אז אתה שם חמש מצד שמאל, צד ימין אתה שם תשע, כי אתם סוג של מעל הצ'יף בסמכות, בהיררכיה. אז 59. 59. כן, כל הטרופרים שמים את זה, לא משנה מה הדרגה. 5 ו-9. תחליף גם את הצבע של המספרים למעלה ללבן. שומע? הלוטננט שלהם אמר שזה הצבע, אתה רוצה נחליף את הצבע, נראה לי הצבע שלך הרבה יותר נורמל. אני מבחינתי, כל עוד זה כחול, ואם לא עברי לבן זה פחות רלוונטי, איזה סוג צבע זה. שמע, בתכלס. זה נראה סבבה גם ככה וגם ככה. כל עוד, אבל בשתי המצבים אני רואה את זה כחול, הכל טוב. איך אני משנה את המספרים למעלה, את הצבע שלך? בריספרי, בריספרי. יש לך בריספרי, אתה תראה, יש לך... דשבורד נראה לי. לא, לא בדשבורד. פרסילסנט? לא, אינטר משהו אם אני לא טועה, אני לא זוכר מה קוראים לזה. אינטריור? כן, אינטריור. שים את זה על אייס, אייס ווייט. כן, להכי למטה, אייס ווייט. הוא עבר את זה, לא? לא, הוא הלך מלמעלה למטה, לא ראיתי דבר כזה. אחי, פשוט תן טאפ אחד למעלה. הוא מוגבל מוטורי קצת, הוא יסתדר, הכל טוב. לאט לאט אתה מבטא. הנה, איי וואה לך, כל הכבוד. תחליף גם את האינטריור? את הדשבורד. צא מהבניס ותחזור לו, מה זה לא יותר לך, שים לבן. לא, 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 הוא יכול. אה, הוא יכול? לימדנו אותו, לימדנו אותך. איזה יופי. או, פעם הוא עשה את זה, אתה אומר. כן. כל הכבוד. יישר כוח. תודה. איפה הנשקים? הלב ההצלח. רגע, רגע. שאתה... אני בעצמי לא היה לי תקציב לדאוג לזה, אני גם צריך לדאוג. לא משנה, הכל טוב. טוב, אתה רוצה להיכנס אתה? כן, אני אעשה לזה. תיכנס, אני אכנס אחריך. זו רק בעיה שאני אעצא בעדינות. אין בעיה, תצא. מה צריך ללכת? אני רוצה לצא וללכת. שקרן. אפס. שקרן. תן לקריסטל להיכנס. זוזו, תנו לו לעבור, תנו לו לעבור. שקרן. הלו, וואו, נו מה? תזוזו, תזוזו, מה נסגר? צריך... לדאוג שיהיה יותר חניות. יש לנו כרגע רק שלושה או ארבעה חניות מתוך כל מה שיש שם. הנה. זו בעיה. אדון ג'ו פה, נכון? כן, אדון ג'ו אומר שהוא רק מנחש דברים. אה חבר'ה, זה המתחם של הסוואט. למי שלא יודע. יש מתחם פיזית לסוואט, משהו באמת רמה גבוהה. אני אראה לכם אותו עוד רגע. אין לי בעיה להראות כי זה לא משהו מסווג, פשוט שוטרים לא ייכנסו לפה. יהיה מסוואט. מתחם נטע לא סוואט, באמת רמה מאוד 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 גבוהה. תחנה בכללי, תחנה פסיכית, אבל זו תחנה שצריך ללמוד אותה, ייקח לי איזה שבוע לפחות ללמוד. אני התחלתי לסרטט, אני נשבע לכם. פה ראיתם את ההדלפה הראשונות של ווילדסטאר גם. יהיה פה ההפקות, אימונים פה. רואים. הרבה יותר
את כל הבעיות פה בעיר, אז אנשים לא באמת היו פה. אלא רק בנו את הדברים. יש פה אפילו את ה... יש פה הרבה הרבה, זה מקום ענק, אני לא יכול להראות את כולו פשוט. זה ייקח לי שעה. באמת רמה גבוהה. זה סיור כמו שצריך, נראה נוכחות. היום השני זה היום הכי מעניין, חבר'ה, תזכרו. יאללה, למה לא? היום השני זה היום הכי מפוצץ. מכיר יותר אנשים. מחר יהיה מעניין. הרבה, הרבה. לא יודע כמה, אני לא נכנס לכיסא שלנו. מחר סופה שהרבה אנשים שלא יכולו להגיע היום יגיעו... מה עבר לנו לתגים? תגים זה לא OPR, אחי. תגים זה ברגע שאתה מקבל טאג במחוז שאתה נמצא בו, זה הטאג שאתה נשאר איתו. אתה לא תקבל פתאום משתנה לך הטאג כי אתה עולה דרגה. כל עוד קיבלת טאג מסוים, רנדומלית. מישהו בא לפטרול? למה כולם מסתכלים על רכב? קרטר, אז בינתיים תעצב את זה פעם באה, צא איתו בינתיים. תחזיר את הרכב לגרש. זה בדיוק שנייה של יצור. הוא בסדר, הכל בסדר. פורץ אותו מחדש, אני... תכניס אותו לגרש, יהיה לך מפתח פעם באה. בוא מפקד, בוא מפקד. סקוט, לייברי אבל פוליס כחול. מי זה סקוט? מייקל, סליחה. מה? לייברי פוליס כחול, הראשון. עם בעיה. בוא. אתה משנה גם גלגלים שם? מה? כן, אני שם את האוף-רוד צ'אלנג'ר. הנה, מתחילים עכשיו עם הגלגלים, שמה גלגלים. אתה צוחק, אבל זה הכי טוב. הכל תלוי בנהג, לא ברכב. שום גלגל להציל אותך אם אתה לא נוהג טוב. למה לשים לעצמך אבל מקלט בגלגלים? אם הגלגלים האלה עוזרים, למה לא לשים? לא שינית גלגל, כן? שיניתי. ממש לא שינית. שינה, מה לא? לא, זה לא. אני רואה שהוא שינה את כל הצמיגים, אני גם רואה אוף-רוד צ'אלנג'ר. אני רואה סטוק. אתה לא רואה טוב. צריך בדיקת ראייה? לזה עיניים הסגולות עושות. נראה לי, יכול להיות. כן, זה עיניים RGB. זה מ-200 על 299, זה תרופה. אתה יודע מה זה RGB? כן, אני שם לב. לא, אתה יודע כאילו מה הראשי תיבות? הוא בקושי יודע את השם המשפחה שלו. סטוק כבר, סטוק, סטוק. הוא לא יודע את זה. אתה מבין, אם חשבתי שאתה מתנסה, אז הוא בכלל... הם כן. מי? הוא הכי מתנסה. אתה. מתנסנו. שניכם מתנסים. מתנסים. מתנסנו, זה טוב. וואו, זה מטורף. תראה, זה אנטולי רספוטין המצא. הוא גם... הוא טוב בלגנוב זה הבוחר. וואלה, זה טוב. כן, בוא נראה, אתה משחק אותה, אתה כל היום גונב אותי. אני שמעתי שהוא גונב כמו שקורי גונב שורות. כן, כן. הוא גונב אותי פה, בן זונה, הוא כל היום גונב אותי. אנחנו שרמיו אותה, שילך לאוקסי, דברים כאלה. אני... וואלה, אני מאמץ את זה. מה, שילך לאוקסי? הכל, כל דבר שתגיד לי מאמץ. האמת שילך לאוקסי זה טוב. זה טוב. צ'יף, אני לא זוכר מה הטק שלו. איך הצפתי עם הרבה רצון ומה תיכולת. טוב, אנחנו צריכים לחשוב על תחנה. אני אגיד לכם את האמת, אני לא רוצה להשתקע יותר מדי פה ב-LSPD. שמע, אפשר לקחת פה בינתיים קומה. יש לי... אתה זוכר? אתה לא נראה לי היית. יש לי איזה בן דוד. אני אוהב את הבני הילדים שלך. זהו, הוא חי בשכונה של הליטל סול. קוראים לו ג'ימי, יש לו תחנה שהוא פעם אחת... אינדס, זה ליד ה... ידע כאן לפתוח את המפן? אני חלש בה... ליד היהלומים? לא. לא, אי אפשר שהכל יהיה מקובץ פה יותר מדי. צריך תחנה טיפה... זה באיירפורט, אתה יודע באיירפורט. אני יודע איזה תחנה אתה מדבר. יש שם תחנה, אולי יכולה להעניין. היא טיפה גדולה מדי ביחס לרק טרופרים. מה, באיירפורט? כן, זה אחלה תחנה, היא פשוט טיפה יותר מדי גדולה ביחס לכמות של... יש לזה תצלום, סרטון, מרחפן, משהו. אני אארגן לך את התצלום, כמה דקות, נשלח לו. בוא, אני אפתח קבוצת וואטסאפ ל-ICSP בינתיים, שיהיה לנו. יש לזה קבוצת וואטסאפ? בטח, אני כבר יש לי קבוצה עם אלי כהן. חופר. טלפון שלי לא עובד, יואה במים. נביא לך אחד חדש. שומע, הוא באמת לא עובד. לא מאמין. זה הקונספט של טלפון במים, אתה יודע. זה מה שקורה, תהיה יותר חי. תעבירו לי בינתיים את המספרים שלכם. באיירדרופ. מה זה צ'קלופ? העברתי. מעולה, קיבלתי. 1-7-9-0-6. אהבת צייץ מדי פעם.
קטן נוסף. מי השני שמביא לי את המספר שלו? אני קיבל, שלחתי לך, לא? כן, אני חייבתי אותך לקבוצה כבר בוואטסאפ. תוריד וואטסאפ, אתה תראה את הקבוצה. איזה ספיק הוא. בלבון הזה שורט אותי, נודר. תתרגל, גם אני לא רגיל אליו. מובה, אבל הוא קשה קצת, כי הוא לא כל כך... תתרגל, כן, כן, זה היה. הוא לא כל כך מתפקד. זה לא כל כך טאץ'. קחו תיק קטן. מספיק לגמרי מסרק תיק קטן, כל אחד צריך לתת תיק קטן, תיק תיק. טוב, תקשיבו, אני לא רגיל להיות ערב השעות האלה, אז אני הולך לישון. די, די. אני חייב לישון. לא מתאים לך. הוספת אותי לקבוצה, לא נראה לי. לא קיבלתי את המספר שלך. אתה יודע איך להעביר באיירדרופ? כן. קיבלת? עכשיו כן. רגע. 1-4-9-8-6 סעתי אותך גם לקבוצה. מעולה. תוסטן יוסיף ברגע שיהיה לי את המספר שלו. אין לי טלפון, לא עובד. טוב, אני אתן לשאול אני אדבר איתך. לך לך, מחר נוסיף אותך בטח. אתה רוצה מקרון? מה? הוא עושה פליים עם מקרון. תבין, למה לא? אתה רוצה גם אתה מקרון, לי? כן, בוא נראה מה... בוא נראה כמה פלאים הוא עושה, כמו שאתה טוען. איזה חמוד המקרון. אני אחכה ו... אני אגיד לך בדיוק. לילה טוב שיהיה לכם. לילה צח. לילה טוב. אני יכול לשחות יותר מהר. איזה יופי. אני אגיד לכם מה הפלאים שהוא מתכוון אליהם. יש סוגי מאכלים מסוימים שיכולים ממש פתאום לתת לכם, קחו את זה כ... הנה, אני יכול לסחות יותר מהר, כן. כן, הבנתם? יש לפעמים, זה יראה לך דולר, פתאום המשכורת שלך, אם תעבוד בעבודה מסוימת, תהיה יותר גבוהה. או חומרים, תקבל יותר. אם זה יראה לך משקולת, תהיה לך, פתאום אתה תרגיש שיש עליך יותר משקל שאתה יכול לסחוב. כאילו ממש, זה נותן לכם יותר אופציות, אבל זה לא כל סוגי המאכלים. זה גם יקר מאוד. כן, זה בהתאם למחיר, אבל זה שווה מאוד, שמע, אתה יכול להרוויח את זה. לוקח הרבה זמן עד שזה מתפוגג. באזור הרבע שעה, 20 דקות. כן, זה מספיק לך אם אתה רוצה לעבוד באיזו עבודה נחמדה. אני מבין מה אתה אומר, יש נגיד עבודות בים, לא? יכול להיות, נגיד? כן, בדוק יש, אני בטוח שיש משהו. אני מתאר לעצמי שריצה... או גם להגיד אם אתה רוצה אולי, אתה יודע, טיפה לרמות. באיזה תחרות שחייה. תן ביס קטן. התערבות. כן, כן, תן ביס קטן, וזהו. סופר הירו. לא רואים את הלייב באיכות טובה, מה הכוונה? יש שוטרים מעניינים, ג'יימס? תגדיר מעניינים. שאפשר לעבוד איתם. תגדיר שאפשר לעבוד איתם. כל השוטרים אפשר לעבוד. הם לא טיפשים. זה לא החבר'ה. זאת השאלה, יש מי לעבוד? יש, יש. אין מפגרים. והולכים להגיע עוד הרבה. בוא נגיד אל תתעסק עם פייסל. לא, פייסל ו... עם האקדמיה שהוא עשה, אני מפחד להתעסק איתו, אני לא רוצה לעבור. פייסל אין שום תקשורת, הכל טוב. למה? אנחנו... טאקלים. הוא יש לו בעיות כמו... לא יודע. הוא מחפש בעיות בקיצור, אז אני... לא ליצור איתו קשר פשוט. אני אוהב את פייסל מאוד. אני אוהב אנשים שהם מזהים יותר. כן, אני רואה בסדר גמור. כן, מזהה כן. מזה הוא כן, זה אמר לי סיפור. שמע, הוא בנה, תקשיב שאני קיבלתי את התרשים של האקדמיה, היא מלא. רק השיעור הראשון עשה לי שחור. יש גם שיעורים, אנחנו כנראה... יש שבעה שיעורים אם אני לא טועה. לא, סליחה, 9 שיעורים. 7 הליכים, זאת אומרת יש לך את הטופס הראשון, לאחר מכן רעיון, לאחר מכן תנאי קבלה בלה בלה בלה. ורק אחרי שאתה עובר את כל זה בצורה מלאה, שזה באזור השבוע, שבוע וחצי של נטו לימודים, קדט לא יכול לצאת אפילו לפטרולים שוטר. רק אחרי זה, אתה נכנס להיות סולו קדט, באחת מהמחוזות. שתבין את כל התהליך. כן. מעניין. וגם כסולו קדט אתה לא יכול להגיב למעבר לשעות חנות במקרה הרע. מזכיר את העיר הגדולה. אבל בוא נגיד, הוא השקיע מעל ומעבר, באמת זה שאפו לו. גו פייסל. גו פייסל, חד משמעית. גו פייסל. אני רואה, גם נראה לי אעשה את האוסטין קלאסי, ואני... כן, זהו. כן, לילה, לילה. כן, מאוחר. יאללה, גוד אנאפ. לילה צח. לילה טוב, לילה.
אני אסדר את זה בלייב הבא, אני לא רוצה לסגור לייב כדי לפתוח לייב. הוא לא הכניס את הרכב של האידיוט. מה רציתי לעשות? כן, נוסיף... למה פה, רדיו פה, דיאל פה. אין לי סיסמה, לא? זה לא מעניין אותי. יאללה, בסדר. אני אומר לכם את האמת, חבר'ה. פעם ראשונה שאני כל כך רגוע שאני ברולפליי, שאני לא בסטרס שאני נכנס לשרת, כי סוף סוף אני עם יד חופשית מכל כיוון אפשרי. כאילו אני וסתיו, כאילו וטניקס, באמת קיבלנו תמיכה מההנהלה, שזה לא מובן מאליו בכלל, יש לנו פה תמיכה באמת מעל ומעבר. תכנותית, כל דבר שבאמת סתיו או אני מבקשים, איכשהו פוף נכנס. בנהלים אף אחד לא מתערב, באמת, כאילו הם עושים את זה מדהים, הם באמת לא מתערבים לנו בכלל. לא, איך יהיה היום שלך? מה שיש עוד אחרי יום ראשון? אנשים באים להכיר את השרת, לא... אתה יודע. לא, אין שום פשע, אחי. תראה שגרתית להספקטירה הזאת. טוב, אני לא רואה שמישהו כרגע בעניין, אז נצא לבד. טוב. פיסטון, אני לא צריך אפילו עליי בשליפה. אחד, שתיים, פשע והסיטואציה שגרמה לכמה מאות אנשים לקבל בן, וזה הרס לחברים של פתרון פליטפה. אני ראיתי את הסיטואציה, אני ראיתי את הטיקט, אני אנמין, מזכיר לך. זה סיטואציה ששני הצדדים מאבלים, כאילו ביום הראשון אתם נכנסים על של מי המסכה ו... מה זה השטויות האלה? אני אומר לך הכי אמיתי. זה לא משהו שאמור לקרות בשום דרך שהיא ביום הראשון להגיע למצב של אלימות. אתם ביום הראשון נטו... במחוז שלנו? אחי, אין לי הגבלה על כמות שוטרים, אני פשוט... רק כשאתה נכנס בתור סטודו קלט, אחרי שעברת אקדמיה אצל ברר, שזה פייסל, אנחנו מחליטים לאן אתה משובץ. אבל תמיד יש מקום. אבל זה המחוז שהדרגה הכי נמוכה אצלנו זה טרופר, והוא מעל צ'יפ. בעל ספידי. זה למה כמעט ואף אחד לא ייכנס אליו. צריך, אנחנו חושבים 7 פעמים לפני שאנחנו מכניסים מישהו. מי הקומישינר? טניקס. ואני הקולונל. כאילו זה אני והוא אותו דבר. פלוס מינוס. אני כאילו הסגן שלו. אני משחק? וולסטר ווייטליסט, אחי. וואו, ליזהר! הוא נסע נתיב נגדי, אין לי את הלב. אני יודע שהם בעבודה, אבל... גם אני אמרתי. או. מה קורה, חבר? מה העניינים? ברוך השם, תפתח חלון את הדומנוע. ושים את המפתחות על גג הרכב. כן, אני אשלח לך קשר שעות. יש לי עבודה, מה זה תכופה, אדוני שתהיה את הדחוף? כן, כן, אני יודע, אני אעשה את זה זריז. אוקיי. להמשיך לנסוע, חבר'ה, הכל בסדר, תמשיכו לנסוע. כן, אדוני, שווה, אני יכול לעזור. רגע, חכו, שנייה, חבר'ה. תמשיכו לנסוע, הכל טוב. מה קורה? מה העניינים? ברוך השם, מה השם? אני ביקי. לא, של הנהג. אני ביקי. אין בעיה, תגדיר את הכל טיפה, למה אני שומע אותך ממש חדש? כן, עכשיו נהדר. יש עליך תעודה מזהה, רישיון? את האמת שלא, אני בדיוק עובד, אז לא לקחתי עליי. הבנתי, אתה יודע שאני אגע ללא רישיון סלש תעודה מזהה זה משהו שהוא לא חוקי. וואלה, במקרה יש עליי תעודת מזהה, ואנחנו עובדים, אני אגיד לך מה, אנחנו עובדים עם אקונומיקה וכאלה, וזה דברים כאלה יכולים להרס מאוד בקלות. אז אנחנו משהו לא להעביר. האמת, אני חדש פה בעיר, אז טוב שאתה אומר לי, אני יודע להסתובב עם זה. לא, הכל בסדר. לפעם ברק תהיה לך עם תעודה מזהה, רישיון, ביטוח. כל דבר שצריך, זה שאתה עובד בחברה עדיין לא מקנה את זה. בכל מקרה, רק רציתי להעיר לך, עברת בכף הפרדה כפול, בסדר? פעם באה זה יהיה דוח. מאחר ואתם עובדים, לא, הכל בסדר, רק לא למהר. אתה יודע, החיים שלך והחיים של הסובבים אותך עדיפים על איזו עבודה. בסדר? חד משמעית. יאללה, המשך ערב טוב. תודה רבה, אדוני. ערב נעים. מאיפה אתה הגעת? לא יודע, הוא חדך. ערב נהדר.
כן, הורדתי את הגרפיקה. עשיתי אוברקלוק, אני לא יכול עם גרפיקות, זה יהרוס סתם, עכשיו סתם. מה יש לך? לא ינעתי מה יש לי. אין לי כלום. איזה שעמום, אחי. בסדר, תמיד זה ככה ביום הראשון, אה? מחר זה יהיה הפיק האמיתי. אני מקווה, שמחר העיר לא תמות. שתוק, שתוק. מה? שתוק. מדבר רצינות, מפחד. למה? למה שזה יקר? אתה מסתלבט? אני, למה אני מסתלבט? למה עצרת? אור אדום? מה, אתה מסתלבט? למה אני מסתלבט? לא, הכל טוב. כן, אני אשלח עוד רגע. אשלח את ווילדסטאר עכשיו, למי שרוצה מוזמן להיכנס, מי שלא, לא. זה ווילדסטאר, שלחתי. מה מייקל, איך אתה? איפה הלייקים? בהמשך, אם תהיה מספיק פעיל, אני אתן לך מה. מי שלח לי הודעות, כפרה הלכת, למה? הרגע, תניקס. אמרתי לך אחי, אקדמיה. יש מקום לכולם באקדמיה. כן, אני צריך לצאת ממנו ולחזור. הוא מתרענן אחרי זה, המוקד לנו זמני גם ככה. כמה שוטרים יש בכללי או במשמרת? בכללי אנחנו 20... עכשיו סנור ואינו נכנסו, 26? 25? משהו כזה? הוא הולך להיות אקדמי בקרוב, ברגע שבר יסיים כל מה שצריך. לא, באמא שלהם. מה אתה רוצה? ככה זה תמיד. לא, זה לא. כן, זה כן. אמרו 24 hours. טוב, אלא אני חותך, תדבר איתי. לך כבנימד. טוב. זה מה שאומר פאניק. בפאניק אתה נוסע באור אדום. סתם רציתי לחנק אותו האמת. פרוגרס זה כמו שצריך, הוא לא יחנוק מדי, אבל הוא לא קל, בוא נגיד ככה, כאילו ממה שאני יודע. וזה רולפליי, אין מה לעשות, אין חניקה ברולפליי שהוא וייטליסט במיוחד. וכן, אנשים צריכים לעבור את זה, לא... אנשים צריכים להשקיע בכל דבר שהם עושים. וכשהם לא משקיעים, הם לא מעריכים, וזה למה נוצר הרבה DM בהרבה שרתים בארץ, שאתה יכול לקנות כסף, או שאתה יכול לקצר דרך, ואתה לא באמת מעריך את מה שעשית, כי לא עברת שום דבר כדי להשיג את זה. כי עברת אולי שוד, במקום לעבור את כל הפרוגרס המלא. אתם יודעים, זה... יהיה בהתאם. אהלה, אתה עובד פה? נראה לך? אני לא יודע, אני רואה פה בן אדם, יש פה מישהו בפנים. לא, האמת שלא, באתי גם לאכול. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. למה אין לך אוכל? מקרה אבוי. יש לי אבל בא לי משהו יותר מסנדוויץ' שבנה לי, אתה יודע? תיקח אותי. לאן אתה צריך? לא יודע. לא יודע, זה כללי. אני איתך בינתיים. יהיה בסדר. אם אתה איתי, אז הכל בסדר. לאן אתה צריך? לאיפה שאתה צריך. אני צריך לתחנת משטרה, אם אתה רוצה להיות שם בתור עצור, אז בכיף, כאילו, שמע. שמע, אני עדיין לא רוצה תיק ראשון עכשיו, אבל עדיין. לא יודע, אמרת לאן שאני צריך, אני צריך לתחנה, ברגע שתעבור את הקו שאני עובר, זה השגת גבול, ברגע שזה השגת גבול אני יכול לעצור אותך. ברגע שאני אעצור אותך, יירשם לך תקבלי. אוי, שיט. זה בורגר? מה? עזוב אתה, רצית לעצור אותי, אני לא אתן לך בורגר.
אני לא רציתי לעצור, אמרתי, אם תבוא איתי זה למעצר, אבל אני שואל אותך לאן אתה רוצה. אין נחמד. אתה על אסקלאס עכשיו? לא. מה שלחת, נוניק? מה אתה רוצה? לא קיבלתי פה הודעה. רגע, צא שנייה מה אותו? אני רוצה לבדוק משהו. אני לא אפשר אנשים בודקים לי דברים, לא. לא, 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 אני לא אעשה לך כלום, נשבע לך. לא, לא, לא. אני חושב שאני יכול להשתלט איתך על הפרסות מוד. אתה לא חושב, אתה בטוח, זה די נכון. יאללה, זה מערכת, תודה. למול להיות רק לשוטרים, אבל בסדר. אני לא בטוח שאני אהיה ברכב עם פושע בזמן שאני מאוד אהבתי, אהיה בטוח בזה. אבל תחשוב שאם מישהו גונב לך את הניידת, אז מה תעשה? אף אחד לא יגנוב לי את הניידת, תהיה בטוח בזה. בסדר. לא יודע. אני רוצה לתדלק, אז אני אעצור פה שנייה, תדלוק קטן. סגור מלך. בסדר, אני אראה את זה אחרי הלייב, אחי. שראיתי את ההודעה בעצם, שיבוא מחר, אחי, אני אדאג לו. מה אמרת? מה השם? ג'יימס. ג'יימס. נעים מאוד ג'יימס. אני ג'ימי. אהלן. או, מה זה? הנה פה מחסה. אני אעלה תמונה לאינסטגרם, שהיה לי עם ברוק. איך אני מתדלק? איך אני מתדלק? בידיים. אתה כללי מאוד. לא צריך ללכת לתחנת דלק, בוא, תעלה. בוא, תחנת דלק באזור שאתה יודע? או, הנה, יש בליטל סול. לא, האמת, אין לי רכב עדיין, אני עדיין לא עשיר. אין לך רכב או אין לך רישיון? זה שני דברים שונים. יש לי רישיון. אז למה אין רכב? כי אין כסף. איזה גינגים עומדים? לא יודע, יש הרבה שרוצים טוגים. למה אתה לא עובד? עובד, למה לא? עובד בפיגומים. לא יודע, אני ראיתי אותך מובטל כזה. זה לא פעם הראשונה שיצא לי לראות אותך, היום ראיתי אותך איזה 5 פעמים באותו מקום שזה הבורגר, זה למה חשבתי מלכתחילה שאתה עובד שם. הבנתי. האמת, הייתי רעב, אז באתי לאכול. רגע, באתי בכלל לתדלק, מה אני אעשה? באתי שם עם חבר, האמת. נה, לקח את הרכב אחר הכל. האמת, עשיתי את התמונות. באינסטגרם אתה יכול לראות. אפלוד סטורי. אני גם אושיית רשת, אתה יודע אדוני? אושיית רשת? כן, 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 אני טיקטוקר, אני אינסטגרמר. לא מאמין לך. אני טוויטר. אני טווינטר. ואני יוטיובר. אני אושיית רשת. אני לא יודע איזה גנגים אחי, זה לא כזה אכפת לי, זה הכל אייסי, אין גנגים אוסי. וואו, כזה מהר? כן, אנשים אוהבים אותי. מה שאמרנו, ג'ימי? מה שנקרא, התפוצצתי. האחרון שאמר לי את זה היה מחבל. סליחה. סלחתי. לא רציתי לגעת בדברים רגישים. לא, זה לא רגיש, אני... תכיר אותי לעומק, אתה יודע שאני חסר רגש. כל דבר שקורה שהוא אמור להיות בצורה כזו או אחרת, אתה יודע. קשוח בשבילי, זה מצחיק אותי. לוקח את זה כצחוק, אני יכול לראות פה גופה. זה לא באמת יעשה לי איזה משהו בגוף. כאילו כן, זה יהיה... אוקיי, איזה יפים לחרדות. כן, אבל בסדר, ראיתי הרבה דברים בחיים שאתה יודע. זה לא כזה נורא לראות גופה ביחס לדברים שראיתי כבר. הבנתי. רגע, בטופה אני מעלה דקה משהו לאינסטגרם. שום בעיה. תתאג אותי. האמת שזה לא... אני מעלה תמונה שלי ושל החבר שלי שעובדים בפיגומים. בסדר. עכשיו אתה מעלה אותי ביחד. איפה אתם עובדים בפיגומים? באיזה אתר בנייה? אני אגיד לך, אם אני זוכר נכון... עדיין, אחי, אני לא מתערבים. אנחנו לא מתערבים משהו לא ברוסי. באלטה סטריט. תמיד עושים דילוסים לשערת שאלה חציה. איפה שנמצא... הלס למול המגמון? אתה מדבר אלטה סטריט לכיוון נורף, יש לך שם מצד שמאל מין מלונית כזאת עם בריכה ומצד ימין הפילומים? כן, כן, הפינקייג', ליד הפינקייג'. כן, אני יודע על מה אתה מדבר. אוקיי, שם אתם? כן, עבדנו שם. נו, ואיך שם? האמת, דיברנו שם עם אחד המנהלים, הוא צעק עלינו כי הם צריכים את זה שנתקתק עבודה ויש בעיות. רגע, חכוי. אתה מבין? כי התפוצץ הצנרת ו... התפוצץ הצנרת? פה יהיה יותר קשה לעשות דילוסים, כי הם צריכים להיכנס לשרת פיזית כדי לעשות את זה. אז הם צריכים לעשות מחדש, אל תשאל. בוא תרד פה, אני אגיע לקבלה עוד רגע, בסדר? כי לפה אתה לא יכול להיכנס פשוט. שתהיה לך קבלה ברגל. לא, תראה לי קצת את התחנה, מה אני... נו.
אני לא יכול להכניס אותך לכאן. תעשה לי ליווי משטרתי. אני לא יכול להכניס אותך לכאן. למה לא? כי זה לא אפשר, אין לך סיווג ביטחוני לזה. זה לא שוטר. אז תעשה לי טיול. לא ג'ימי. תמתין בקבלה, אני כבר מגיע אליך, אני מכנת הרכב. אין בעיה, המשך יום נעים. של מי הנהלת כאן בחנייה? פה ניידת שהיא לא משופצרת בכלל, והיא חונה פה בחניה סתם ככה. אני אבוא אליך החוצה לעשן איתך. בוא בוא ג'ימי, ג'ימי! בוא. הלו, בוא החוצה. בוא החוצה, בוא החוצה, לא, בוא. סיור, סיור קטן, מה? לא, בוא. בוא החוצה איתך. קבלה, בוא. לא, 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 בוא, בוא, זה לא קבלה פה, זה לא קבלה. בוא. אוקיי. בוא נעשן סיגרה, אתה מעשן? כן, מה יש לך לעשן? פלמר אדום. קצר. קצר? כן. אתה מעוניין באבא. האמת, אני ווינסטון קוד. בסדר, זה בערך אותו דבר. קצר או ארוך? רק קצר. אני קצר. הנה, לפחות בזה אנחנו דומים. אני קצר. רק קצר. אתה יודע מה זה ארוך? ארוך זה של הכוסיות. אתה מכיר? רק שנייה, שנייה, איתך. מה לעשות אליכם? עוד 10 דקות נסגר השעות. בסדר, לא נורא, נו. מה אומר? רק שנייה איתך. כן. אם תראו את זה פה ככה, אני מאמין שזה הולך על לייב. יכול לראות אותי עורך, כאילו? כאילו, אני אשים לכם את זה ככה. לא, לא אכפת לי, זה פרופסור, הוא אוהב להתייבש. תרגל. מעניין אם זה מתעדכן. כן, זה מתעדכן, יופי. הנה, רואים את זה, יאללה. בסדר, אז אמרנו, הם נכנסו כטרופרים. תג 212. רגע, אינטרספטור אוטומטי כמובן, אחד, יש לו אר, יש לו בייק, זהו, זה... יא אינון. CSP. אינון. אחד. שנייה, גם ככה שרת הולכי סגר, אז אני אגזיגור את הלייב בהתאם, נעליתי שזה הולכי להיות, סערי. בסדר.
אותו דבר. לא יודע, זה בטעות כתוב MP4, זה MP5. לא יודע מה זה ככה. גם פה זה אמור להיות ככה. כן, פה כבר שיניתי. יאללה, בסדר? יאללה, סבבה. יאללה, לא יכתוב איתם. מה זה, מה הם עושים? מי אני שומע? מי אני שומע בתחנה צועק? שנייה נדחה. ה-207 מאזין? מאזין שלום. יכול בבקשה להגיע לקבלה, יצחק וקווין פה, רוצים לדבר איתך. מי אלה יצחק וקווין? הם הבעלי מסעדה של הסרטן הפריך. לא יודע, הם רוצים לדבר איתך, הם שני חבר'ה נחמדים. אתה מגיע לקבלה? אני פה! כן, חבר'ה. מה נשמע? שלום. אהלן. אני אגיד לך משהו, אנחנו נתקענו קצת בקשיים. קשיים? מה הכוונה קשיים? אני אסביר לך מה. כעיקרון, אתם באתם לקנות לפני איזה שעה, שעה וחצי, שלוש מקרון, שש המבורגרים ושש קולה, נכון? כי הייתם בדרך לכלא. נכון. זכור לך דבר כזה, נכון? כן. אתה יודע שאף אחד לא שילם לנו על זה? אוסטין, לא שילם לכם על זה? לא שילם, מה קמצא? כמה זה יוצא כל התענוג? 3,340. בדיוק. כמה? כניסה. נו, מה נעשה? אתם קניתם מקרונים. כל מקרון עולה אלף, אחי. בדיוק. נחכה מחר לאוסטין. אמרנו לו במפורש גם. נחכה מחר שאוסטין יגיע, הוא ידע לכם מה שצריך. אתה יכול לרשום לעצמך? כן. למה שלא תיתנו שתיתנו להם דוח? מה? למי? מה זאת אומרת? שהם ייתנו לך דוח. לא, כן, אנחנו צריכים לבר את העניין מהצד של אוסטין. אבל באופן כללי, 3,000... כמה אמרת? וואה. כמה אמרת, יצחק? אתם לא בטוחים בעצמכם? נשמע מחיר כבד שאני לא הייתי עומד בו. כל מקרון זה... שמע, הוא רצה את זה, מה נעשה? כל הבורגר גדול זה 50, הוא קנה 6. אני אגיד לך את האמת, עבדתי בפיגומים, ועבדתי בדואר. עבדתי בחיגים. עבודה קשה, לא קשה להשיג כסף, מה נראה לך זה קל? תגיד לי רגע, מאיפה הצ'יפס שלנו? האמת שכן. שילמת? היה טעים. שילמת? שילמת? כמובן. מה זה, אתה לא זוכר ששילמתי? וואלה לא, אני רואה עכשיו ש... לא יפה, לא יפה, תסתכל ששילמתי. אל תגיד שטויות, שלא תהפוך אותי לזה, אני אתבע אותך, אתה פוגע לי בשם. וואלה, מכילה אחי, מכילה. שילמתי כמו גדול, אתה גם העלית אותי לאינסטגרם, תסתכל. באמת? לא לאינסטגרם? כמה אמרנו? 3,340? רגע... בואו בסביבנו, תראו אותנו שם. לטוויטר, לטוויטר. תסתכל בטוויטר, העלתם אותי. הזמנה של 3 מקרונים, הנה, אני ואתה ביחד. 3 מקרונים, 6 המבורגר גדול ו6 קולה גדול. מה אתה אומר? רגע. תרשום, תרשום. מה אני ארשום? ששילמתי, שלא תשכח. יאללה, בדוק. נרשום את זה. סגור. שיהיה לך ביומן. לא, אתה יודע שיש לי יומן עם משימות? מהרגע ש... שנחתתי כאן. עשיתי לעצמי דף משימות? שדברים שאני צריך לעשות? אין בעיה, כתבתי את זה לעצמי. מחר שאני אראה את אוסטין, הדבר הראשון שאני אגיד לו זה לגבי זה. To find a job, עדיין לא מצאתי, כי אני בעבודות זמניות. אמרת שאתה עובד בפיגורים. פיגומים, אני אמרתי פיגור. נו, הצלחת להשיג משהו מכל זה? אוקיי.
טוב חבר'ה, אתם יודעים מה זה אומר, גם יורד גשם, גם השרת הולך להיסגר עכשיו לעוד 3 דקות בערך, זה תיקונים של דברים, אני אלך לעזור להם במידה והם צריכים אותי, אני רואה ששון שם, ענבל שם, כולם שם. זה אומר ש... כן, סוגרים את הלילה, שיהיה לכולם לילה טוב, לילה זך. לילה צח, לילה מלא באנרגיות, לילה חיובי. סוף סוף שרת עם ארפי, פעם ראשונה שגם נפתח שרת ולא היה לי טרולרים מול הפנים, באמת עשיתי ארפי. וזהו, מחר יהיה לייב בוודאות, כמו כל הסטרימרים, אני אסדר גם את האיכות, אני שם לב ששתיים, שלושה אנשים אמרו לי כבר לגבי זה. אני אסדר את זה, אני אדאג למה שצריך. וזהו, שיהיה לכולם לילה טוב.